ב-1:20 בלילה, בדיוק בשעה שבה חוסל קסם סולימני, הגיע הנקמה האיראנית. 15 טילי קרקע-קרקע שוגרו לעבר שני בסיסים בעיראק, שבהם נוכחות גדולה של צבא ארצות הברית. בסיס חיל האוויר עין אל אסד, ובסיס חריר בצפון המדינה שנמצא ליד בירת החבל הכורדי ארביל. دست سلیمانی عزیز ما را اونها قطع کردن اگر آمریکا پایش از این منطقه قطع شد و دست تجاوزش برای همیشه بریده شد באיראן מיהרו להאדיר את חשיבות המתקפה ואף דיווחו על עשרות אמריקנים הרוגים. אסابت موشک‌های سپاه پاسداران به مناطق حساس پایگاه عین الاسد و کشته شدن حداقل 80 نفر از نظامیان تروریست آمریکایی. אבל בהמשך התברר שמדובר בתעמולה שקרית. מקורות אמריקנים סיפרו כי לא רק שלא היו נפגעים או נזק, הטילים כלל לא עשו את דרכם לעבר הבסיסים ולכן לא היה צורך להרתם. הנשיא טראמפ פרסם ציוץ הרגעה, הכל בסדר, שוגרו טילים לעבר שני בסיסים בעיראק, בינתיים הכל טוב, יש לנו הצבא החזק והמצויד ביותר בעולם. בתמונות הלוויין האלה אפשר להבחין בנזק המינור יחסית שנגרם לבסיס חיל האוויר עין אל אסד. Good morning. I'm pleased to inform you the American people should be extremely grateful and happy. No Americans were harmed in last night's attack by the Iranian regime. טהרן לא עסקו בתוצאות המתקפה והעדיפו לחגוג את הנקמה. המנהיג העליון חמינאי נשא נאום לאומה ושלהב את ההמון. עולה יסטילי דישב בהינו זדה שוד. הנשיא רוהני צייץ בטוויטר, סולימני נלחם בדאש, הנוסרה ואל-קאידה, אלמלא מלחמתו בטרור, בירות אירופה היו כעת בסכנה. תשובתנו הניצחת להתנגשות תהיה להעיף את כל הכוחות האמריקניים מהאזור. We did not start this process of escalation. The United States waged an economic war against Iran. The United States has to come to its senses that if it wants to deal with this people, it has to deal with this people based on respect. שאלת השאלות כעת, מה הלאה? הערכה היא שבטהרן הסתפקו בעצם העובדה שהעזו לתקוף ישירות ובגלוי מטרות אמריקניות בפעם הראשונה מאז ההשתלטות על השגרירות ב-1979. אלא שבינתיים מבטיחות גם המיליציות הפרו-איראניות, שגם מפקדן חוסל נזכיר, בין כמה משלהן. אורך הרוח ומידת סובלנותו של האיש בבית הלבן הם שיקבעו לאן פניו של העימות הזה.